לך רמי, אתם מקבלים את התמונה של אורח הכבוד במשחק הזה, פלא, שהתכבד בביתת הפתיחה בפאר דה פריז בפריז, כ-40 אלף צופים, לא מלא כאן, התכולה של האצטדיון הזה, כ-50 אלף צופים. הנה ההילוך החוזר של הרגל השמאלית של פלא במגרש שכאן מלא בשלוליות מים, גשם שוטף יורד כאן משעות הערב המוקדמות, ויכולה להיות לעובדה הזו משמעות גדולה מאוד במהלך המשחק. מזג האוויר מצוין היה כאן בימים האחרונים, ודווקא הערב מזג האוויר בהחלט לא קל למשחק כדורגל. נבחרת צרפת היא זו הפותחת ותוקפת את השער שמשמאל. זהו ז'ינולה, שחקן של פריז סן ז'רמן. הניסיון הזה של פטי, ועכשיו חזן יכול לשגר את הכדור קדימה לאתר, אבל סוזה היה שם במקום. לגואן עם הכדור, עדיין לגואן, מכניס את הכדור פנימה לקנטונה, ועכשיו ז'ינולה, והכדור נעדף על ידי ההגנה שלנו. רובן אתר מנסה לצאת קדימה, הרזי לא יגיע לכדור הזה שמקבל תאוצה גדולה על המשטח החלקלק. במהירות הרכבי שתי הקבוצות, נבחרת ישראל עם בוני גינזבורג בין הקורות, פליקס חלפון, ניר קלינגר, אלון חרזי ומשה קלם, בקישור אתר, רוני לוי, גם אלון חזן ואבי נימני, ובהתקפה רונן חרזי ורוני רוזנטל. ואתר לא מצליח עכשיו לצאת מן הפקעת הצרפתית, וזהו דשאן שחטף לו את הכדור. פטי משאיר את הכדור ללא אמפלה, הבלם גבוה הקומה של סנט אתיאן קבע שני שערים במשחק הניצחון של צרפת בחודש פברואר על ישראל, 4-0. נימני האיש שחטף שם את הכדור, רוזנטל נזכל בתסאי, וכדור החוץ יהיה של ישראל. ההרכב הצרפתי עם למה בין הקורות, בלה, ראש, פטי, תסאי, לגואן, דשאן, סוזה, ז'ינולה, קנטונה וז'אן פייר פאפה. אלון חזן פנוי עכשיו להתקדם, אתר לידו, הכניס הכדור לחרזי, אבל פטי, האיש שבא וחטף את הכדור, הוא ממשיך להוביל אותו. שחקן העורף של מונקו מתקשה גם הוא במשטח החלקלק הזה. ועכשיו קנטונה מול רובן אתר, דשאן, דסאי, האיש הפנוי שם ליד קו האורך הימני, משאיר את זה לאחור ללורן בלה, הבלם שאוהב לעלות קדימה, דשאן, יותר מדי חופשי, זה מסוכן, מכניס את הכדור, יופי של עדיפה! סוזה היה עם הבעיטה ובוני זינק מצוין, חור גדול במרכז ההגנה שלנו, עצירה מצוינת של בוני מול הבעיטה הזו של פרנק סוזה. הזדמנות ראשונה לנבחרת הצרפתית, אנחנו 3 דקות מן הפתיחה. ערב טוב אבי. ערב טוב מאיר. אין כאן מסירות ארוכות של הצרפתים בגלל תנאי מזג האוויר הקשים. תראה מה ז'ינולה עושה שם לקלינגר, עכשיו לחלפון, מנסה להכניס את הכדור למרכז, קנטונה לא הגיע. למה איש שהצליח להרחיק, אבל הלחץ הצרפתי נמשך. שוב בלה עם הכדור, דסאי מקבל, רוזנטל בא אליו. אין כאן אם כן מאיר מסירות ארוכות בגלל תנאי מזג האוויר. הנה שוב ההזדמנות הזהבי, מצב מצוין לסוזה, ויופי של עדיפה של בוני. בהצלה הזו של בוני ניסו ליישר קו כדי להכניס את הצרפתים לנבדל, בפעם הראשונה זה לא כל כך הצליח. זהו נימני, רוזנטל ממש מאחור עכשיו, וכדור החוץ יהיה של ישראל. קשה מאוד לשחק כאן על המשטח הזה, קשה לשתי הקבוצות באותה מידה. דסאי לוחץ את רוני רוזנטל, רוזנטל מנסה לצאת מן העצבת הזו, עכשיו אבינים ניבה לעזור, רוני לוי, אלון חזן, על הקו חופשי פליקס חלפון, הוא האיש שמקבל את הכדור. רובן אתר יורד מעט לאחור, כדור טוב של אתר, זהו חרזי שנבלם על ידי תסאי, כדור החוץ יהיה של ישראל. אפשר לבנות כאן משני הצדים בגלל המגרש החלקלק על טעויות בהגנה. קלם עם הכדור לעברו של רונן חרזי, משאיר את זה לאתר, תראו את אתר מה הוא עושה, אבל לא נבלם, אולי היה צריך לנסות את הבעיטה, איזה מתנה אתר מנסה להגיע, קרן לישראל.
טעות גדולה שם בהגנה הצרפתית, רונן חרזי את ראובן אתר, אבל אתר נבלם לקרן. קרן לישראל בדקה החמישית למשחק, הנה שוב ההזדמנות הזו, חרזי מנסה להכניס את אתר, ובלה הקדים את ראובן אתר. קרן לזכותה של נבחרת ישראל. ראובן אתר, האיש שיקח את כדור הקרן. אלון חזן נמצא שם, גם רוני רוזנטל, גם רונן חרזי. כדור גבוה, וסוזה עודף את זה. אלון חרזי עם ביתה לא טובה, ועכשיו ניר קלינגר, גם הוא מתחלק. צריך להסתגל למשטח הזה, זה לא פשוט. עכשיו נימני. גלם. אתר מול דסאי, לרונן חרזי. חרזי מול דשן. משתחרר, מרים את הראש, צריך למצוא את השחקן הפנוי. נימני בא לעזור לו. משחק יפה של נבחרת ישראל עכשיו, רוני רוזנטל. נתקל בראש, עוד כדור קרן לישראל. קרן שנייה בתוך דקה אחת לנבחרת הישראלית. וכל הטקטיקות שלפני המשחק בעצם נעלמו עם השריקה בגלל המשטח החלקלק. בונים כאן על הטעויות, כפי שראינו מיד, טעות בהגנה הצרפתית, לאחר כן ההחלקה של קלינגר. זהו ברנאר למה, שוערה של פריס סן ז'רמן בנבחרת צרפת, ורובן אתר עם עוד כדור קרן, והכדור הזה חומק לו החוצה. בהחלט פתיחה מעודדת לנבחרת שלנו כאן בפארק דה פרינס בפריס. ראינו הזדמנות אחת גדולה כבר בדקה השלישית לסוזה, אבל בוני היה במקום כדי להדוף מצוין, ומנגד התקפה אחת טובה מאוד בצירוף של חרזי את אתר ששחטה את כדור הקרן הראשון. קנטונה עם רוני לוי, ועכשיו גלם אל הכדור הזה. זהו סוזה, דשן, ויש שם עבירה. העבירה על דשן, כדור חופשי לנבחרת הצרפתית. פרנק סוזה, שחקנה של אטלנטה, הקבוצה האיטלקית, עם הביתה החופשית, קנטונה שם עורב, גם ז'אן פייר פאפה, מי לוקח אותו? תראו כמה שהוא חופשי בצד. הכדור של הנבחרת שלנו, ז'אן פייר פאפה ואריק קנטונה, שני החלוצים המסוכנים של הנבחרת הצרפתית, שכבשו ביניהם 9 שערים עד עכשיו במוקדמות גביע העולם. כדור החוץ של הנבחרת שלנו, משה גלם מחפש את השחקן הפנוי, שוב מכוון לעברו של רוזנטל, ויש שם עבירה. אלן רוש הוא האיש ששומר את רוני רוזנטל, ועכשיו רוזנטל זוכה בכדור חופשי אחרי העבירה הזו. אתר, רונן חרזי, רוני רוזנטל תופסים מקום שם בתוך הרחבה, כאשר אבי נימני נערך לקחת את הביתה. גם רוני לוי שם, גם פליקס חלפון מצטרף. הנה הכדור של נימני, ועכשיו ז'אן פייר פאפן, האיש שיוצא קדימה. קנטונה בא לעזור לו, וקנטונה מקבל את הכדור. צריך להתארגן במהירות בעורף. שוב פאפן מחפש את ההגבה, יציאה טובה של בוני לפני סוזה שערב שם לכדור הזה. בוני ידע למה הוא יוצא לכדור הזה, כדי לקלוט אותו עדיין באוויר, כדי שלא יחליק ויגרום שם לאיזו מאומה, למרות הסיכון שהוא לקח מבחינת היציאה. אלון חזן, האיש עם הכדור. פליקס חלפון ממש על הקו. סוזה לחץ אותו, הנה חלפון, ברח מז'ינולה. לרובן אתר, אתר בורח מלגואן. רוני לוי פותח, מקבל את הכדור, ניסה להכניס לרוזנטל, ועכשיו ז'ינולה עם הכדור. שחקן אגף מסוכן מאוד, איזה שליטה יש לו בכדור. והוא מחפש עכשיו את ז'אן פייר פאפן בכדור הזה. האם פאפן יצליח להדביק? לא. אמרנו לכם כבר, קשה מאוד לשחק על המשטח החלקלק הזה,
ועכשיו פפן התקשה להגיע לכדור הארוך ששיגר לעברו ז'ינולה. הכדור של נבחרת ישראל. 10 דקות מן הפתיחה, ישראל 0, צרפת 0. משחק החוץ האחרון של נבחרת ישראל במסגרת מוקדמות גביע העולם. בארבעת המשחקים הקודמים, שני הפסדים מול אוסטריה 2-5, מול שוודיה 0-5. שני משחקים הסתיימו בטייקו, טייקו 0 בפינלנד, טייקו 2 בסופיה מול בולגריה. כדור חזק של בוני. קנטונה הוריד את הכדור. ושם עבירה. עבירה של ז'אן-פייר פאפן על רוני לוי. הכדור יהיה עכשיו של ישראל. שופט את המשחק הזה, סנודי מצפון אירלנד. פליקס חלפון. עכשיו הוא בן אתר. תראו מה עושה לגואן. יופי! עכשיו רוני יקבל את הכדור. לחזן. שוב רוזנטל. לא הצליח להשתלט ופטי זכה בכדור. צרפת יכולה להשתחרר. לגואן עם הכדור הזה הלא מדויק. עד עכשיו אבי פריסה מצוינת של הנבחרת שלנו על קר הדשא. והכדורגלן המפתיע מבחינת נבחרת ישראל עד עכשיו הוא כמובן ראובן אתר, שהבמה הזו, בוא נאמר היום, הסקאלה של הכדורגל האירופי, הפארק דה פרנס, לא משפיע עליו, הוא משחק את אותו משחק כאילו שהוא בקריית אליעזר, בהחלט. בכל מקרה, שינוי טקטי קטן מבחינתו, הוא משחק באגף הימני, שם הוא יכול לבוא מהאגף הימני כדי לנצל, אם יצליח כמובן, לבוא מצד ימין ולבעוט ברגל שמאל לרגל החזקה שלו. זהו שוב ז'ינולה, שחקן מסוכן מאוד, ועכשיו ניסה להכניס את הכדור לקנטונה, והכדור נעצר אצל בוני. ניצחון של צרפת הערב על נבחרת ישראל מקנה לה את הכרטיס לטורניר הגמר בקיץ בשנה הבאה בארצות הברית. טייקו עדיין לא מבטיח לנבחרת הצרפתית את הכרטיס הזה, אז ההכרעה תהיה במשחק האחרון כאן בפארק דה פרנס של צרפת מול נבחרת בולגריה, שניצחה היום 4-1 את נבחרתה של אוסטריה. רוני לוי לא הגיע לכדור הזה של אתר. זהו לגואן, תראו את אתר, איך הוא לא נותן לו. ועכשיו פטי. לינגר שם בחיפוי על פליקס חלפון מול ז'ינולה. לגואן לפני אתר, זהו חזן. מי בא אל הכדור הזה? אבי נימני. עכשיו גלם. רוני רוזנטל שם לידו, נימני מסמן לגלם. גלם מכוון את הכדור לבו של נימני. מה נימני יעשה? עדיין נימני. רוני בא לעזור לו מן האגף, ונימני מסתבך ומאבד. דשאן ינסה להדביק את הכדור הזה, מצליח להדביק אותו. עכשיו סוזה. זהו לורן בלאן, הבלם שמצטרף להתקפה. לקנטונה, קנטונה מחזיר לבלאן, בלאן מעביר לצד השני. נימני, לפני דסאי. אלן ראש. עכשיו דשאן. נימני עם אלן ראש. אין שם אף שחקן שלנו, וברנר למה יכול לצאת מחוץ לרחבה. לא נדמה לי שם רונן חרזי שנפגע. ולמרות שהוא שוכב מחוץ לקווים, הנה התיקול של חרזי עם ראש, הרגל של ראש נחתה על פניו של חרזי, ובהחלט מעשה ספורטיבי ראוי לציון של הצרפתים, בשעה שרונן חרזי שוכב מחוץ לקווים, ובכל זאת הם בעטו את הכדור אל מחוץ לגבולות המגרש כדי לאפשר את סיום הטיפול בו. הנה אפשר להיות רגועים בבית, רונן על הרגליים, עושה רושם שהוא בסדר. שחקנים שלנו מחזירים את הכדור לנבחרת הצרפתית. לינגר שם, אבל זה עדיין לא נגמר. קנטונה מנסה להכניס את פפן, בוני.
הלב שלנו בדפיקות מועצות כאשר אנחנו רואים שם בטבור הרחבה שלנו את ז'אן פייר פאפן, אבל בוני היה במקום, ושוב ראובן אתר, לא מצליח לדייק, אבל לא מוותר, גם רונן חרזי, ושוב קנטונה. מנסה להכניס את הכדור, לא מצליח, קלינגר עם ההרחקה, רונן חרזי, ראובן אתר, כדור ארוך לבו של רוני רוזנטל, בלן לפניו, דסאי, וכדור החוץ יהיה של הנבחרת הצרפתית. אבי, קודם ציינת שראובן אתר, לפחות על פי ההוראות המוקדמות של שלמה שרף, אמור לשחק בצד ימין. עכשיו אנחנו רואים אותו דווקא בצד שמאל של ההתקפת נבחרת ישראל. כנראה שראובן אתר קיבל, יכול להיות שהוא קיבל הוראות לשחק יותר חופשי על המגרש. בכל מקרה, אני כבר רואה אותו עושה את צעדיו חזרה לאגף הימני. ראובן אתר ניצל שם חלל שהיה שם ריק משחקנים צרפתיים, וניסה ליצור שם צירופים עם חרזי. אלון חזן עם הכדור, חלפון לידו, גם רוני רוזנטל עכשיו באגף הימני, חטיפת הכדור של ג'ינולה, אלון חרזי וקלינגר מגוננים שם במרכז, חלפון מנסה לסגור את ג'ינולה, קלינגר בא לעזור, האם יש שריקה? כדור קרן, השופט מצפון אירלנד סנודי מסמן לכדור קרן אחרי התיקול הזה של חלפון, כאשר הכדור עושה דרכו אל מחוץ לגבולות המגרש. המגע הראשון של חלפון היה עם הכדור לפני הרגל של ג'ינולה. סוזה עם כדור הקרן. מי מרחיק את הכדור הזה? זה עדיין בתוך הרחבה, גם רוזנטל שם. עכשיו רונן חרזי עם קנטונה. אלון חזן. נימני מוריד לרונן חרזי, זה לא יצא. חזק עבור רוני, לגוויין חוטף את הכדור. גלם שם, לפני דסאי, בלי חוכמות. זה כדור מיותר לחלוטין מבחינתו של גלם. זה היה נכון שזה היה בלי חוכמות. מצד שני, כדור כזה שמרחיק ליציעים יכול להכניס לפאניקה את השחקנים הישראלים. אבל היה שם דסאי שלחץ אותו, הוא לא היה במצב נוח, אבי, לזכותו של גלם בהרחקה הזו. אוקיי. דסאי, האיש שלוקח את הוצאת החוץ. קנטונה לדסאי. דשאן. מארגנים את ההתקפה מחדש, הצרפתים. עכשיו מן הצד השני, עם פטי. יכול להתקדם פטי, נותנים לו. אומפודי פטי. עוד הרחקה אחת של גלם, עוד כדור חוץ לצרפתים. דסאי עם כדור החוץ. אלן רוש, האיש שקיבל את הכדור. להוציא את לורן בלן, כל שחקני השדה. במחצית המגרש של נבחרת ישראל, עמנואל פטי עם הכדור, שוב ג'ינולה, סוזה בא לעזור לו, ועכשיו פטי, הגבה למרכז, אלון חרזי האיש שהרחיק, פרנק סוזה מול ראובן אתר, עוד כדור אחד היה נבדל. היה נבדל, ג'ינולה. מאיר, ואני שם לב שההגנה הישראלית אכן בפעם הראשונה משחקת עם שמירה אזורית, אפילו פפן שקיבל הוראות, שחרזי קיבל הוראות להיצמד אליו יותר, אם עוזב את השטח של חרזי, משאירים אותו, ואז המגן, במקרה שלנו בפעם הזו היה גלם, וכך מצליחים גם ללכוד את הנבחרת הצרפתית בפעם השלישית ונבדל. ראובן אתר, שוב בצד ימין, לא מדייק במסירה, ראש הקדים את רונן חרזי, ושוב ג'ינולה. סוזה יוצא קדימה, הכדור הולך לקנטונה, עם ניר קלינגר, אלון חזן ופליקס חלפון, וקנטונה מעלה את זה, ואלון חרזי עודף, עד לגואן. עכשיו רוני לוי יכול להוציא את הנבחרת שלנו קדימה, הכדור לעבר רונן חרזי, ראש לפניו, משאיר את זה לברנר למה. יש סיכון לא קטן במסירות במשטח כל כך חלק לעבר השוער. נימני חטף את הכדור, עבודה יפה של נימני. עכשיו הדרך פנויה שם לגלם, מה הוא יעשה עם הכדור? רוני בא לקבל את הכדור הזה. לורן בלן על רוני רוזנטל, ניסה לסובב ולא הצליח. בלן מול נימני, דשאן, איך הם משתחררים במהירות. דסאי, דידיה דשאן, מחפש את קנטונה, מצא אותו, אי הבנה בין קנטונה לפפה, ורוני לוי לפני דשאן.
רמבלה לגווין, בורח מרונן חרזי, פטיט עולה למעלה, האיש הפנוי, ז'ין עולה לידו, מכניס את הכדור לקנטונה, עדיין קנטונה, הצליחו לסגור אותו, עבודה טובה של ההגנה שלנו על אריק קנטונה, חלוצה של מנצ'סטר יונייטד. אלון חזן עם הכדור. גלם מול דשן, עכשיו נימני מול דסאי. גלם חופשי, יכול להתקדם, נימני פותח לו שמאלה, רונן חרזי לידו, הכדור הולך לנימני, דסאי קרא את המסירה הזו וזוכה בכדור. חוץ של ישראל. 20 דקות מן הפתיחה, ישראל 0, צרפת 0, ועד עכשיו משחק טוב מאוד של נבחרת ישראל. משה גלם עם הוצאת החוץ. רוזנטל מצליח להוצאת לצד שני, עטר, איזה הוא שער, רונן חרזי! 1-0 לישראל! רונן חרזי מעלה את ישראל ליתרון 1-0 בפארק דה פריז בפריז! אמרנו לכם משחק טוב של ישראל, והנה ישראל באה על שכרה. רונן חרזי עשה את זה בסופיה, רונן חרזי עושה את זה בפריז, באחד ממקדשי הכדורגל העולמי הגדולים, וזהו ז'ראר רויה, המאמן המאוכזב של צרפת, ההכנה של רוזנטל. תראו את ההשתחררות מעלן ראש, רובן עטר שם פנוי, מוריד את הכדור למרכז, וחרזי שם את זה בפנים. 1-0 לישראל. מי היה מאמין? ישראל מובילה 1-0 מול צרפת, והמשחק כבר מתחדש בעוד התקפה אחת של נבחרת ישראל. נימני משאיר את זה לרוזנטל, האיש שעשה את השער מול דסאי. תראו את ניסיון הפריצה הזה של רוזנטל, שוב כדור למרכז וראש מרחיק את זה. כדור החוץ של ישראל. אבי, לא חלמנו על פתיחה כזו, אתה חייב להודות. לא חלמנו, ורק אני לא יודע למי לתת את הקרדיט של השער המדהים הזה, לרוני רוזנטל, שראש נצמד אליו ללא הרף, כאשר הוא עשה את הסיבוב, הגביע לאתר. אתר היה יכול גם לנגוח לשער. אתר, אמרנו בהתחלה, מתחילת המשחק, השחקן הטוב בנבחרת הישראלית, לפחות במחצית הזו, הוא ראה כל כך טוב את רונן חרזי מגיע פנימה, ורונן חרזי התמקם מעולה, נגיעה קטנה, עם כל הכבוד ללמה, גם הוא לא יכול לעצור שער יצירת המחשב. ז'ראר רויה כבר מחמם, נדמה לי שזו מרטין, שחקן הכישור של אוקסר, אחרי היתרון המפתיע הזה של נבחרת ישראל. פטי מעלה את הכדור לתוך הרחבה, צריך לשמור שם, יופי! ההרחקה של קלינגר. אמרנו שלנבחרת שלנו היו 20 דקות טובות מאוד, והנה בא השער הזה אחרי מהלך משולב בשיתוף פעולה של רוזנטל, אתר והסיום של רונן חרזי מול צרפת הגדולה. אותה צרפת שהביסה אותנו ברמת גן לפני 8 חודשים, 4-0, אותה צרפת שנחשבת לאחת הנבחרות הטובות בעולם. ועכשיו קנטונה. קלינגר האיש שחטף. וקלינגר האיש שמשגר את הכדור הזה קדימה. זה עוד דסאי. עכשיו אלון חרזי. ורונן חרזי מנסה להגיע לכדור הזה, זה אצל למה. זהו לגווין עם הכדור. אלון חרזי מתערב בזמן, ורוני משאיר את זה לאחור לגלם. תראו איזה ביטחון הם קיבלו פתאום. וזה עולה ביוקר, והוא חייב לבצע את העבירה לגווין. נבחרת צרפת ניצחה כאן את אוסטריה, ניצחה את פינלנד, ועכשיו יש לנו כרטיס צהוב. על עבירה מאחור, אין לשופט שום ברירה, עבירה מאחור מחייבת כרטיס צהוב. מאיר, הנבחרת שלנו, המבחן שלה ברגע זה, לא אם היא תסתגר בהגנה, אלא אם היא תמשיך לשחק כפי ששיחקה עד עכשיו. והנה החילוף בנבחרת הצרפתית, 24 דקות מן הפתיחה, ליזר הזו. שחקנה של בורדו במקומו של אלן רוש. אלן רוש, האיש שהיה אמור לשמור על רוני רוזנטל, מפנה את מקומו. ופוני במקום, הכדור של פטפט, וזה לא נגמר, ועכשיו אולי זה נגמר, ושוב דסאי מנסה להגיע.
וקנטונה עם הביטה הזו, ועוד עדיפה אחת, ושוב קנטונה, כמה צפוף בתור הרחבה שלנו, עוד ניסיון אחד של ז'ינולה, ועכשיו הכדור מורחק, אבל זה לא נגמר, דשאני עם הביטה, איזה חומה של ההגנה שלנו. איזה יציאה מהירה של כל שחקן הגנה לכיוון צרפתי שרק מנסה לאיים על בוני. שים לב, בכל המטבח הזה שהיה כאן, כל המגים והארנטים שהם ניסו לכוון לעברו של בוני, נעצרו עוד לפני שהגיעו אליו, כאשר חרזי, גלאב וחלפון, קלינגר, כולם עצרו את הכדורים האלה לפני שהגיעו אל בוני. אוי, זה היה מטבח מסוכן. היה מטווח מאוד מסוכן וזה נמשך הלחץ הזה, ועכשיו זה בידיים של בוני. קחו אוויר שם בבית, זה בסדר, בוני לא ימהר, הוא ייתן לנו להירגע, ייתן לכם להירגע וייתן לנו ליהנות, ואנחנו נהנים כבר 4 דקות מן היתרון של נבחרת ישראל כאן בפארק דה פרינס. אם אתם מצטרפים לשידור שלנו עכשיו, זו לא טעות. ישראל 1, רונן חרזי בדקה 21, צרפת 0. זו עבירה שרובן נטר בוורסיה... מתי אתה זוכר אותו עושה עבירה כזו? אוקיי, אני מדבר באמת על אותו, על תקופה שאני לא זוכר. רובן נטר החדש והמתחדש. דסאי, עכשיו האיש עם הכדור. מתחיל להסתמן כאן לחץ צרפתי. תשען. ושוב זהו כדור חוץ של צרפת. כל השחקנים שלנו יורדים לאחור לגונן על היתרון. דסאי. לגואן, מנסה להגיע למצב ביתה, וזה בחור. יש קרן, זה הסימון של השופט הצפונירי, אחרי ניסיון הביתה של לגואן. הנה שוב הביתה הזו. הכדור פוגע באחד השחקנים שלנו. תראו מה קורה שם בתוך הרחבה, והכדור נעדף, אבל זה לא נגמר, שוב סוזה החוצה. פאפן, בלי בושה שם, מחלק מרפקים כדי לתפוס עמדה יותר טובה, אבל הביתה האחרונה של פרנק סוזה שלחה את הכדור החוצה. מאיר, אנחנו רק חצי שעה מפתיחת המשחק, ישראל ביתרון, ובפעם הראשונה אני רואה את, את ניר קלינגר בתפקיד לא כמנהיג אמיתי של ההגנה. זהו ליזה רזוע, השחקן הטרי שבא מקומו של ראש, ועכשיו לגואן. לא מדייק. אוי, מה זה? ועכשיו ז'ינולה נכניס את הכדור לפאפן. וקלינגר טוען לעבירה של פאפן שדוחף מאחור, אבל השופט מסמן לקרן. הנה שוב המיעוץ הזה. נדמה לי שקלינגר יותר החליק על הדשא מאשר נדחה. קנטונה מוציא את הכדור החוצה. לגואן מרים את הכדור לתוך הרחבה. רונן חרזי בא לעזור, צריך לצאת במהירות, וחרזי עם הכדור, מי בא לקבל? אתר לידו, חלפון פותח בצד ימין, רובן אתר מול לגואן, לא מדייק במסירה, פטי עם הכדור לצרפת. דסאי. זהו פטי, ליזה רזו. הוא עכשיו המגן השמאלי לז'ינולה, חלפון לידו, צריך להיזהר ממנו. מעלה את הכדור לתוך הרחבה, ההרחקה של חרזי, לגואן, דסאי. עכשיו פטי. עוד הגבה אחת של לגואן. וחלפון צריך להרחיק, וזה מה שהוא עושה. אבל הלחץ נמשך, סוזה עם הכדור. נתקל באתר, אתר איבד את הכדור. עכשיו זהו ז'ינולה, משאיר את זה לסוזה, יש לו ביתה טובה, וזה מהאשר. אחת אחת, אחת אחת, 7 דקות, החזיק מעמד היתרון של ישראל, עד שבא האיש הזה, פרנק סוזה, ושלח את הכדור האדיר הזה, סמוך לעמוד, ובוני לא יכול לעצור. ז'ינולה, האיש שהכין, וסוזה, כדור שטוח שמקבל תאוצה על המשטח החלקלק, ממש סמוך לעמוד, כדור בלתי ניתן לעצירה, השוויון של צרפת. הרפרטואר של ז'ינולה כולל הכל כמעט בכדורגל, הוא בועט חזק, הוא מקדרר נפלא, במשחק הזה, לפחות עד עכשיו,
כל מה שהוא עושה, הוא הולך על הקו, מנצל רפיון באגף הימני מצידו של חלפון, חודר לכיוון המרכז, הפעם הוא לא בעט כמו בפעמים קודמות, השאיר לסוזה שבעט בעיטה, לדעתי, בלתי ניתנת לעצירה מבחינתו של בוני. הייתה שם רק בעיה, פרגנו המון והחמנו המון להגנה הישראלית, את אותה שנייה שהיו צריכים לסתום ולסגור את הבועט, את סוזה, זה לא נעשה וכאן השוויון. 29 דקות מן הפתיחה בפארק דה פרינס בפריס, ישראל אחת, צרפת אחת, היתרון של ישראל. מישארו של רונן חרזי החזיק מעמד 7 דקות עד שבא השוויון של סוזה. והלחץ הצרפתי נמשך, לורן בלאן שולח את הכדור, אין שם נבדל, וזהו ז'ינולה, פאפן וקנטונה עורבים במרכז, האם זה מגיע לקנטונה? מגיע אליו! אבל הוא מוריד את זה עמוק מדי, וזה בידיים של בוני. בוני לוקח זמן. כדור למחצית המגרש של הצרפתים, ליזר הזו היה שם לפני אתר, קנטונה לא הצליח להדביק. נראה לי שהשופט האירי אכן נותן יתרון לכמה דחיפות ומרפקים של קנטונה ופפה. חלפון, רוני לוי, חלפון. הלך שם את סוזה להחלקה. לחץ של הצרפתים, והכדור שלהם, אבל פפה נבלם על ידי קלינגר. ועכשיו רוני לוי, אלון חרזי. אלון חזן, אתר לידו גם חלפון, חזן מסמן שם לרונן חרזי אבל לא מדייק וליזר הזו הוריד את זה לסוזה והכדור הארוך של סוזה הולך לקנטונה וקנטונה שוב עמוק מדי כאשר הוא מחפש את פאפה. למ? דווקא לדשא, קנטונה, הכדור הולך למרכז לפאפה, מנסה להסתובב שם, חמק מחרזי גם הוריד את הכדור, ורובן עטר יכול לשלוח את רונן חרזי, מחפש את רוני בצד השני, מוצא אותו, ותראו את הכניסה הזו של דסאי ורוני, והכדור יהיה של ישראל. הנה שוב דסאי עם רוני, ונדמה לי שהייתה שם עבירה, אבל לא הייתה שריקה. כדור חוץ. של נבחרת ישראל. רוזנטל בא לקבל. רוזנטל איבד. רוני לוי מתערב. נסעי חטף את הכדור וזה מסוכן. קנטונה מחפש את פאפה. קלינגר היה שם. עטר עם סוזה. אלון חרזי בחיפוי. פליקס חלפון. קלינגר, חלפון. מרגיעים את הצרפתים, עד כמה שאפשר. וחרזי מתקן את הטעות שלו, והכדור מגיע לפליקס חלפון. קלינגר, מקפידים על מסירות מרגל לרגל, לא בועטים סתם בכדור. חזן, לעברו של אתר, ליזר הזו מתערב. לורן בלאן. זהו קנטונה. נימני לידו, קנטונה מעלה את זה למרכז, ז'ינולה, האיש שסידר את השוויון לסוזה, ואלון חרזי מרחיק, אבל אין שם אף חלוץ שלנו. לגוויין עם הכדור. דשא. לגוויין. משאיר את זה לבלאן. עכשיו דשאן. עידוד של הקהל, לנבחרת הצרפתית, דסאי מקבל את הכדור שם באגף. מעלה אותו למרכז. לורן בלאן. ניסיון יפה של לורן בלאן. האיש שקבע שני שערים ברמת גן. מגיע עכשיו לעמדת בעיטה. ניסיון וירטואוזי שלו, אחרי שחברו להגנה דסאי. מעלה את הכדור. 11 דקות לסיום המחצית הראשונה. שוויון אחת בין ישראל וצרפת.
40 אלף צופים בפארק דה פרינס בפריז מעודדים את הנבחרת שלהם, אבל בינתיים הנבחרת שלנו עומדת בכבוד. ליזר הזו, האיש עם הכדור, מול ראובן עטר, לא מדייק, אלון חרזי מחפש השחקן הפנוי, וסוזה זוכה, לז'ינולה. קנטונה תופס מקום במרכז, גם ז'אן פייר פאפה. לגואן בא מאחור, הכניס את הכדור פנימה, הכדור הולך לקנטונה, זה מסוכן, וקנטונה משאיר את זה לז'ינולה, והוא מעלה את זה לצד השני, וגלם מרחיק, אבל זה לא נגמר, מגיע לדסאי. עכשיו דשא, מוציא את זה החוצה, עוד כדור לתוך הרחבה, קנטונה מדביק את זה בצד השני, לפני חלפון, לז'ינולה, בורח מחזן, יכול לקחת את הביתה, נבלם, לא נגמר, עוד ניסיון של סוזה, בידיים של בוני. על הצרפתי כאן שורק בוז לשוער שלנו, לטעמם של הצופים הצרפתים הוא לא משחרר מהר מדי את הכדור. עכשיו בלן לפני ראובן עטר, ועוד דשאן ממרסיי, כדור ארוך, קלינגר האיש שהרחיק, ושוב לורן בלן בא מאחור, חזן עוטף, וההתקפה הצרפתית נמשרת. ג'ינולה מנסה להכניס את קנטונה, תראו את הכניסה הזו של קנטונה, מעביר את זה לצד השני, ז'אן פייר פאפן עם הביתה הזו, ובוני במקום. לרבע ההזדמנות מן הסוג הזה הוא עורב ז'אן פייר פאפן, אבל בוני שם במקום, אחרי שקנטונה החל בהתקפה הזו, חרזי הרחיק לא טוב, ופאפן היה שם לפני גלם, אבל בוני ממוקם טוב כדי לקחת את הכדור המסוכן הזה. קנטונה, ברח מרוני לוי, שוב לא מדייק, אלון חרזי קרא את זה, נימני לרונן חרזי, נתקל בפטי. דשאן מעלה את זה לצד השני לבו של קנטונה. עכשיו ראובן עטר עם ליזר הזו, ליזר הזו דובר עליו, מגן מצוין ליזר הזו, מנסה בעיטה, שימשיך ככה. אם אני מזהה נכון, האגף הימני הישראלי הרבה יותר בעייתי מאשר השמאלי. בכל מקרה, אלון חזן וגם ראובן עטר מנסים לעזור לחלפון, כאשר הכדור עובר אלינו, הצרפתים לא חוזרים אחורנית, אלא מצמצמים רווחים ולוחצים את השחקן שמוביל את הכדור בנבחרת שלנו. ראובן עטר. עכשיו גלם, מחפש מישהו פנוי. יש שם מנפת דגל לנבדל של רוני. הכדור יהיה של הצרפתים. זהו לגואן, שוב פנוי. ז'ינולה כהרגלו, בא מן האגף השמאלי. עוד הגבה אחת שלו. קנטונה מוריד. אין שם אף אחד, אין מי שיקפה. הצמד הזה, קנטונה את פאפן, אבי, כל הזמן בתוך דבור הרחבה של הנבחרת שלנו, עורב לכדורים מן הסוג הזה שמעלה ז'ינולה, אבל עכשיו לא היה מי שיקבל את הכדור הזה שהוריד קנטונה. הם מחולקים לצמדים, ז'ינולה קנטונה וסוזה פאפן. שש דקות על פי השעון שלי לסיום מחצית הראשונה. אחת אחת. ועכשיו זהו ליזר הזו, שהחליף את אלן ראש. קנטונה מסמן לו, והכדור הולך לסוזה, וסוזה הסיט את זה לדשא. לידו שם דסאי, פאפן מחוץ לרחבה, בצד השני גם סוזה, גם קנטונה. וזה עדיין לא נגמר, שוב דשאן. ז'ינולה מול פליקס חלפון, מנסה בעיטה, וזה באשר, איזה שער אדיר של ז'ינולה. 2-1 לצרפת, אנחנו בדקה 39.
כדור כזה באמת אי אפשר לקחת. זה הלך מסובב אל הפינה העליונה, שיונה, האיש שבישל את השוויון לסוזה, מסדר לצרפת את העיתון. פליקס חלפון מאפשר לו את הביתה, ותראו את הכדור הזה מעל הידיים של בוני אל תוך הרשת. צרפת 2, ישראל 1. אותו מתכון, ז'ינולה הולך באגף שמאל שלו, ימין שלנו, חלפון מאשר, מאפשר לו, ההגנה הישראלית לא מגבה את חלפון שם, וז'ינולה, אמרנו, הרפרטואר שלו כולל הכל, אחד מהם, אחד מהפרטים היותר חשובים שכולל הרפרטואר הזה, הוא הליכה מצד שמאל לצד ימין, וביתה מישהו עשה בשער שבוני רק יכול היה להתפלל כדי לנסות ולעזור. היו לנו אבל 40 דקות של נחת, אתם חייבים להודות. להוביל 1-0 מול צרפת, להחזיק שוויון של 1-1, אבל הנה בא ז'ינולה ומקלקל לנו את החגיגה כאן בפאר דה פרינס. עכשיו הכדור החופשי לישראל, אחרי הדחיפה הזו של פטי על רונן חרזי. צרפת 2, ישראל 1. בן אתר בוחן את חומת השלושה שהם מציבים הצרפתים עם דשאן, סוזה ולגואן. ואתר מקשיט את הכדור לעבר רוזנטל, רוזנטל מגיע אבל מועד על הכדור הזה. מפגש יותר מוצלח של רוזנטל, אולי היה מסדר לנו את השוויון. את ההזמנה למפגש בכל מקרה אתר עשה שלח מצוין. ארבע דקות לתום המחצית הראשונה, צרפת 2, ישראל 1. כדור ארוך של למה, זה מגיע לקנטונה, מנסה להכניס את ג'ינולה, בוני. חלפון, עטר. אלון חזן. אין שם שריקה לעבירה. סוזה. עכשיו לורן בלאן. לסוזה, מחפש את קנטונה. כדור שוב הולך לז'ינולה עם חלפון, וז'ינולה זוכה בכדור, מול קלינגר, זה מסוכן, עדיין ז'ינולה, תראו מה הוא עושה, איזה שליטה מצוינת בכדור, קנטונה, החוצה. השחקן הזה, בכוונתי לא לקנטונה, אלא לז'ינולה מפריס סן ז'רמן, שזהו מגרשו הביתי, פשוט עושה שמות בהגנה שלנו. הנה ההגבהה שלו, בוני מסתכל על הכדור, ולמזלנו קנטונה שולח את זה הרחק מן השאר. אם קנטונה היה מעדיף פחות תשועות ומוסר את הכדור לבחור הזה, ז'אן פייר פאפה, יכול להיות שהיינו כבר ב3-1. מה אתה נותן להם עצות? אני לא, הם לא שומעים, מאיר, הם לא שומעים. הם לא צריכים את העצות שלך. עכשיו חזן. כדור ארוך של קלאם. הכדור אצל יזהר הזו, גם פלאם שם על הדשא. עכשיו המשחק יעצר, אנחנו על סף סיום המחצית הראשונה, ממש על פי השעון שלי, דקה לפני סיום המחצית. פלאם הוא השחקן שלנו ששוכב שם על הדשא, וז'ראר אויה, המאמן הצרפתי, בשלב הזה הרבה יותר גרוע, המפגש שלו עם דידיה דשאן, מפגש שמשאיר את שני השחקנים על הדשא. שלמה שרף, לפחות עד הדקה ה-40, דיברנו על האימור שהוא לקח במשחק הזה, אבי, האימור הזה בהחלט היה אימור מוצלח, בסך הכל, גם אחרי שצרפת עלתה ליתרון, בהחלט משחק טוב מאוד של הנבחרת שלנו.
אכן, אני רק מקווה שהמאמן הלאומי מזהה איטיות, חולשה ואולי פציעה מתמשכת של אבי נימני והמון המון לחץ צרפתי מהאגף של חלפון. הם אפילו לא נזקקים לתמיכה, הצרפתים לא נזקקים לתמיכה של ליזה הזו שהחליף את ביתי לפני כרבע שעה. פשוט ג'ינולה עושה שם חצי עבודה. אנחנו על סף סיום המחצית הראשונה. השאלה כמה זמן השופט הצפון עירי סנודי יוסיף. דסאי. לינגר יכול להגיע בשקט אל הכדור הזה. השעון על המסך אצלכם בצד ימין למעלה. אנחנו בתוך תוספת הזמן של המחצית הראשונה. אלון חזן עם הכדור. מחפש את ראובן אתר בכדור הזה, והשריקה לעבירה של אתר על ליזה רזו. אתר הוא הפאוליסט מספר אחד של ישראל היום. זה בוודאי שפיגל יואב לשמוע. ועכשיו הייתה עבירה של ז'ינולה. כדור חופשי לישראל. ניר קלינגר לוקח את הביתה החופשית, מקשיט לעברו של רוזנטל, והכדור נוחת אצל ברנאר למה. עכשיו למה כבר לא ממהר, יש לו זמן, בוחן את האפשרויות. אלון חרזי עם הכדור, רוני לוי, חרזי, היה מיועד לרונן חרזי, ושוב לורן בלן מצטרף להתקפה הזאת, תראו את הפריצה של בלן, פלישה מוצלחת של חלפון. פון שולח רגל בזמן, והנה השריקה לסיום המחצית הראשונה. צרפת 2, ישראל 1. היתרון היה של רונן חרזי בדקה ה-21, כעבור 7 דקות השוויון של סוזה, ובדקה ה-40 בשער היתרון. והנה שוב אנחנו מקבלים את ההילוכים החוזרים של השערים. זו הייתה הנגיחה בעצם, שים לב, ראובן עטר שהוא גם לא נוגח, לא רק שהוא לא עושה פאולי בדרך כלל, הוא גם לא נוגח דגול. הנה הנגיחה הנהדרת שלו שהביאה לשער. הנה אנחנו דיברנו דקה לפני הביתה של סוזה לשוויון, דיברנו על היציאה הנהדרת לאותו מטווח שעשו הצרפתים, והנה שנייה אחת שהשארת אותם, והנה האיש של המשחק במחצית הראשונה, ז'ינולה עם שער בננה מגינוסר. יוצא מן הכלל. אם כן, סיום המחצית הראשונה בפארק דה פרינס בפריז. צרפת 2, ישראל 1. פאט, מחצית שנייה, מאיר איינשטיין, השידור שלך. תודה לכם, שוב ערב טוב. 7 שניות בתוך המחצית השנייה. עכשיו ישראל תוקפת את השער שמשמאל. 2-1 לצרפת. בינתיים אין שינוי בהרכב של נבחרת ישראל. אבי, אתה חושב ששינוי נחוץ? כנראה ששלום מושב חושב שלא. בכל מקרה, הוא נותן אמון במי ששיחק כאן חצי שעה של כדורגל מצוין. כדור החוץ של הנבחרת הצרפתית. בנבחרת הצרפתית, להזכירכם, היה שינוי אחד לאחר שער היתרון לזכותה של ישראל, השער של רונן חרזי בדקה ה-21. ג'רר רויה הוציא את אלן רוש והכניס במקומו את ליזה רזו, כאשר פטי שפתח כמגן שמאלי עבר לשחק במרכז ההגנה במקומו של אלן רוש. בינתיים כבר לא יורד כאן גשם,
זה בוודאי מקל על שחקני שתי הקבוצות, וזהו סוזה שם עם אתר, עם רוני לוי, יש עבירה. עבירה הייתה של רוני לוי, הכדור החופשי, לנבחרת הצרפתית. פרנק סוזה, שחקנה של אטלנטה, האיש עם השוויון לצרפת הערב. ועכשיו הוא נבלם סוזה. רונן חרזי שם מנסה לצאת קדימה, לא יכול מול הלחץ הצרפתי, קלינגר לא מדייק. אלון חרזי הקדים את קנטונה, רונן חרזי לגלם. גם חיפש את רוני, אבל דסאי היה בדרך. יש ריקה לעבירה. אני רואה שנימני כועס שם על ז'אן פייר פאפן.